רגע, אתה פה? יש לי בננה. הרגליים שלך צריכות להיות יותר פנימה. לא, השביות. ככה, כן? בסדר. הידיים דוחפות, אחת את השנייה. ככה? כן. פחות לחץ בידיים, תנסו לשחרר טיפה את העבודה בידיים. נושמות. מנסות למצוא מקום יותר ויותר קל. רוב המשקל הוא על הידיים. כן. לנה, בהדרגה ובזהירות, תכניסי את הסנטר לכיוון הבית חזה, ואז יהיה אפשרי בשביל קרן לסגור את העקבים מאחורי הראש שלה. נסו לנתק את הידיים. אני שומע. נסו לנתק את הידיים. לא לקפץ את המרפא, את הברכיים. הרגליים לא מתפחות. נשמות.